כן, אז אנחנו עכשיו מדברים על כוננות לקראת מלחמת ששת הימים. אוקיי, אז מבחינתנו הכוננות התחילה ערב יום העצמאות. בציבור מקובל שביום העצמאות מישהו הגיש פתק לרבין, לא יודע מה, ואיכשהו התחיל להתגלגל הכוננות. רגע, אבל לפני זה אנחנו מדברים 67. כן. בסוף 66 הייתה פעולה גדולה מאוד, פעולת סמואה. אתם הייתם מעורבים בנושא הזה? אני מניח שכן, אבל אין לי פרטים. אני מצרי והיה לנו מידור עצום, וגם היום, שנים אחרי זה, לא חקרתי. סביר מאוד להניח, אם זה בוצע עם כוחות מטכליים, אני לא יודע מי ביצע את זה פשוט, אז סביר להניח שאנחנו הכנו את המודיעין. אם זה הפיקוד ביצע את זה, אז אולי מעורבות מעטה או כלום, אני לא יודע. אז אנחנו מגיעים לששת הימים, כן. אוקיי, אז הכוננות אצלנו התחילה בערב יום העצמאות, והיא התחילה בסודיות, בגלל שאז לא רצו להבהיל ולא רצו לגרום למה שנקרא אסקלציה וכן הלאה, זה היה סודי סודי, וכמובן שכל אנשי הענף הצטוו א', לא לצאת לבתים אפילו, להישאר בענף, ולא להודיע לאיש את הסיבה, כלומר לא להתחיל להרים טלפונים שיש כוננות או משהו, זה סוד, לא מדברים עליו. כמובן שכמעט לכל האנשים בערב יום העצמאות יש סידורים חברתיים, מסיבות, נשפים, אבל אסור להודיע, אז לא מודיעים. וגם בענף אין בדיוק סידורי לינה, אבל גם זה לא נורא, אפשר גם לישון על הרצפה. עשינו את זה גם כמה פעמים בעבר לפני כן, זה לא זה מה שהבעיה. בכל אופן הכוננות התחילה ערב מלחמת ששת הימים, ערב יום העצמאות. מה הסיבה? נתנו לכם סיבה? לא אמרו, יש כוננות. מה שכן היה, בתקופתי היה איזה רעיון בכוננות. חששו מאוד שברגע שיש כוננות, אנשים שעוברים ברחוב הראשי בקריה, יראו אורות דלוקים, וזה יכול להצית את הדמיון של נגיד שגרירות רוסיה בתל אביב. מה פתאום יש אורות דולקים במטכ"ל ודברים כאלה. וברגע שמכריזים כוננות, אז היה לנו נוהל שגם תרגלנו אותו לפני זה, זה נוהל שאני לא יודע אם היה שותף רק ללוץ, בכל אופן אצל לוץ בענף אחד היה קיים ומתורגל, שמכסים את החלונות בווילונות שחורים כבדים, כך שמי שעובר בחוץ, בכביש הראשי, שהוא פתוח לציבור, לא יודע שעובדים כאן בלילה. וזה שייך לכל כוננות. תשמע, אבל אנחנו יודעים, לפחות למחרת, ביום העצמאות, כשהיה בירושלים המצעד במגרש הכדורגל של האוניברסיטה, ויצא שאני הייתי אחד האנשים, יחד עם רעייתי וביתי, שבהגרלה הייתה לנו הזמנה. אז אני אפילו הייתי נוכח באירוע. ואז כאילו הגיעו לראש הממשלה או לרמטכ"ל, נתנו פתק וכיוצא באלה. ומה התוכן? התוכן שכוח מצרי צלח את התעלה. עכשיו השאלה נשאלת, כשכוח מצרי צולח, לפני זה הוא מתקדם. זאת אומרת, אני מנחש ממה שעד עכשיו אמרת, שהסיבה לכוננות, שיתקדם כוח לתעלה או משהו דומה לזה. אני, עד כמה שאני יודע, היציאה של המצרים אלינו נעשתה בפומבי, הם לא הסתירו את זה. הם עברו בגשרים על הנילוס עם דגלים, ואמרו, אנחנו נכנסים לסיני. כך שאני מניח שזה היה מה שהניע אותנו להיכנס לכוננות, ואני לא יודע מעבר לזה פרטים. אני יודע שאני מערב יום העצמאות איבדתי דייט עצום, עם אחת מהנערות החמד שהסתובבתי בקרבתם, והיא לא ראתה אותי עד אחרי המלחמה, אבל לא חשוב. כן. אוקיי, אז בסדר, אנחנו בכוננות, ומה אנחנו עושים, אני בתור משק במדור, דבר ראשון, מרעננים את תיק היד לפשיטה על אתר אחסון הנשק הכימי ברשת לחמן. אני אסביר את הסיפור.
אנחנו במודיעין מאוד חששנו מהנשק הכימי שהמצרים השתמשו בו בתימן. היה ברור לחלוטין שהמצרים במלחמתם בתימן משתמשים בנשק כימי, וניסינו לחקור ולדעת מה קורה עם ככה במצרים ומה יהיה איתנו. ואז באיזשהו מאוד נודע לנו שבמקום שנקרא רשת לחמן, זה בערך באמצע הדרך בין ביר תמאדה לביר חסנה, יש איזה מתקן משונה. הצלחנו לקבל צילומים של המתקן הזה, ומה שהתגלה לעינינו זה סוג של 50 חורים שמוליכים לעבר בונקרים. בצילום אבי אתה רואה רק למעשה את המדרגות שמוליכות אל תוך הבונקר. מלמעלה הכל מכוסה ומוסווה היטב, משהו לתפארת המדינה. אוקיי, אז יש מתקן שכולל מין 50 חורים או 50 בונקרים, שמה שאנחנו רואים זה רק את הכניסות אליהם, וכמובן אז יש שאלה מה זה הדבר הזה. בעיון יותר מעמיק של המפענחים הגדולים של הענף, של כמה מדורים, ללוץ היה רעיון, בדקו זה את זה, גייסו את כל מי שיודע לפענח, לחידה, מה זה הדבר הנורא הזה? גילה אחד המפענחים, ירמי וינקלר, שלמתקן הזה יש עוד מתקן, לא רחוק משם. עכשיו כבר יש שני מתקנים שהם נראים כמעט זהים זה לזה. אז ודאי שזה מעורר חשד. ואז הוא המשיך לחפור, ירמי הזה היה ידוע כאיש מעמיק מאוד, הוא חפר וחפר וחפר וחשב וזה, וגילה ומצא שהמתקן השני הוא דמה. זה לא דבר אמיתי, היה לו כל מיני הוכחות שהוא פרס לפנינו, ואנחנו לפחות השתכנענו שהמצרים הקימו בסיני אתר חדש, שבו בערך איזה 50 בונקרים, עם אתר דמה, כלומר משהו מאוד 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 חשוב. וכמובן כולם שברו את הראש, מה זה יכול להיות? אין, לא הייתה לנו תשובה. אבל בין האפשרויות שהעלינו, כלומר שזה נראה נורא נורא סודי, והשקיעו הרבה כסף בלהקים אתר דמה בשביל הדבר הזה, אז זה צריך להיות משהו מאוד מאוד חשוב. זה לא סתם לאחסן תחמושת לקלצ'ניקוב, לא משקיעים את כל התחכום הזה, זה צריך להיות משהו חשוב. ואז עלתה הסברה, מכיוון שכולנו חששנו מנשק כימי, שאין להם בונקרים שבהם מאוחסן בגזים כימיים, שאם פעם תהיה מלחמה, ולמה, ואז כמובן אם זה נשק כימי, אז דואגים להסוות את זה ולטשטש את זה, להלאים את זה כמה שאפשר. ואז התגלית הזאת הייתה בערך ב-1965, אבל אז כבר הוחלט שאנחנו נכין תיק יעד לפשיטה, שבהזדמנות הראשונה שנוכל נפשוט הזה או מודיעינית בשקט ונראה מה יהיה שם, או נכבוש את זה על מנת לנטרל את הנשק הכימי הזה שמצוי בידי המצרים ומצוי בסיני, בהנחה שזה נשק כימי. אנחנו מעולם לא קבענו שזה נשק כימי, לא היה לנו הוכחה ביד, אבל מהסיבות הסביבתיות שמניתי, זאת הייתה הסברה הגבוהה, הסבירות הגבוהה. אז ברגע שהוכנסו הכוננות, התבקשנו לבדוק אם יש מספיק עותקים והכל תקין, שאם בכלל נעשה פשיטה, לא יתברר שפתאום, לא יודע, נעלמו כמה העתקים, או לא משנה. בקיצור, רעננו את תיק הפשיטה. ואז נאמר לי על ידי ראש הענף, על ידי לוץ, תשמע, צריך להכין תיק יעד לפשיטה על שדה התעופה ברפידים. כפי שאני אמרתי בהרצאות הקודמות, חיל האוויר אמנם חוקר שדות תעופה, אבל הוא חוקר אותם רק בהיבט. תגיד לי, רפידים זה שם שאנחנו נתנו. כן, הם קוראים לזה מלז, או ברגף גפה.
זה שדה תעופה שאנחנו עוד, הוא עוד היה קיים ב-56, בקדש, ואז קראו לו שדה תעופה ביר גפגפה. אנחנו שעזבנו ב-56 את סיני, חרשנו אותו, פשוטו כמשמעות, עם מחרשות, עקרנו אותו, את האדמה, ולא נשאר זכר ממנו כמעט. רק בצילומי אוויר רואים את זה במטושטש עד היום, את השדה שאנחנו חרשנו. אבל הם הקימו שדה חדש. הקימו שדה חדש במקום קצת רחוק, כמה קילומטרים או 2 קילומטרים, והם קינו אותו מלז. אנחנו בגלל כל מיני ארכיאולוגים וזה, קבענו שזאת רפידים המקראית, ואנחנו קינינו את השדה, שדה תעופה ברפידים. זה היה השדה תעופה הצבאי המרכזי של צבא מצרים בסיני, ואני הצטוויתי להכין עליו תיק יד לפשיטה. אמנם חיל האוויר, כפי שאמרתי, אחראי על שדות תעופה, אבל הוא אחראי רק בהיבט של תקיפה מהאוויר. לאמור, אם סביב שדה התעופה יש מוקשים, זה לא מעניין אותו, בגלל שהוא מתכוון לתקוף מהאוויר. אם יש גדרות, ודאי שגם כן לא מעניין אותו, וכן הלאה. בקיצור, הכנת תיק יד לפשיטה, גם על יד אווירי, כמו שדה תעופה, או ברבות הימים, גנבנו מקם. מקם זה בתחום האחריות המחקרית של, של חיל האוויר, אבל את היעד לכבוש, לגנוב את המקם במרס רערב, תיק היעד הכין ענף אחד. כשאנחנו מכינים תיקי יעד לפשיטה לכוחות מתכליים, אלא אם כן זו פעולה שעושה אותה הפיקוד, ואז הוא זה שמכין. אז אני הצטוויתי להכין תיק יעד לפשיטה, מכיוון שאנחנו לא ידענו מה קורה, זה סך הכל קניינות, ולך תדע מה קורה עם המצרים האלה, שהיה ברור שמכניסים צבא לסיני, הם לא הסתירו את זה. מה יהיה? לעשות תיק יד זה סיפור של לפעמים חודשים לוקח. אז אני קיבלתי תגבור מקצין ממדור ירדן, הוא אמר תצטרף לדקל, שניכם תעבדו, תעשו תיק היד ברפידים. דבר ראשון, הלכנו, אני הלכתי, או הוא הלך, אני לא זוכר, למודיעין חיל האוויר, לשאוב את המידע שיש ברשותם על השדה. היה בהם, הרבה לא נושנו מהם, הם התעניינו במה שמעניין אותם, זה מטוסים, דברים, אבל סך הכל, בכדי לפשוט על שדה תעופה, צריך לדעת הגדרות שלו, וכל בית מהו, שלא יפתיע אותך יורים מהבית הזה או מהבית אחר, ואיפה הדלק של השדה, איפה התחמושת של השדה וכן הלאה. ככה התחלנו לחפור שנינו על התיק יעד הזה. אני לא זוכר כמה עבדנו, זה שבוע, שבועיים. ואז עצרו אותי, אמרו, עזוב את מה שאתה עושה עכשיו. זה כל זה לפני הכוננות. לא, לא, זה בכוננות. זה בתקופת, בתקופת הכוננות. כן. אנחנו לפני זה לא, לא, לא יתכן. בתקופת הכוננות אנחנו רעננו את התיק של הנשק הכימי, והתחלנו לעבוד בקדחתנות יום ולילה, כמו שזה כוננות, לא הולכים הביתה ממילא, כולם בענף נשארים. הכנו את התיק לפשיטה, כלומר, נחיתה של כוח, ואיפה הוא ינחת, ומאיפה הוא יתפנה, כל מה שמכינים בתיק יד לפשיטה. זה ניסיון טוב שעזר לי בבוא היום למבצעים דומים על שדות תעופה אחרים ברחבי הגלובוס. דרך אגב, באמת היו מחשבות שאם חיל האוויר בתוכנית מוקד לא יצליח, אז סיירת מטכ"ל ואולי עוד יחידות יפשטו על שדות תעופה וישמידו אותם, כנראה בעזרת החומר שלכם. כן, אבל צריך לזכור שכבר אז היו 30 שדות תעופה במצרים, ובכדי לנטרל את חיל האוויר המצרי כמו שנעשה במוקד, אין שום אפשרות לצהל, לא עם סדק המסוקים, לא עם לוחמים, לא עם שום דבר, לפשוט בו זמנית על 30 שדות תעופה. זה ברור שמדובר באולי שדה אחד, אולי שתיים, שאתה יכול לעשות עם כוחות יבשתיים, לא מעבר לזה, אין כוח. לא אדם שיבצע, ואין כוח אדם שמודיעיני, שיכין את ה-30 תיקי יעד האלה. יש יעדים שמכינים אותם לפעמים חצי שנה, תיק יעד אמיתי. זה עבודה של
עבודת נמלים, נמלים. אוקיי, אמרו לי, עזוב כרגע את התיק הרכבי, יש משהו חדש. אתה תחפש לנו שטחי הנחתה למטוסים עבור מבצעים מיוחדים בסיני. הגדירו לי 4 מקומות בסיני על גבי מפה, ואמרו, אתה תביא מכאן צילומי אוויר למשטחים ישרים, הגדירו לי מה צריך להיות המשטח. מדובר להנחתה של מסוקי תובלה. למיניהם, אני לא יודע, נתנו עם מידות מה האורך, מה רוחב, צריך להיות בלי מכשולים, בלי איזה תעלה באמצע. תביא כמה צילומים על מנת שהמפענחים הבכירים יוכלו לבחור בזה, ואני באמת עבדתי על זה כמה ימים, חיפשתי בארכיון צילומי האוויר שאני כבר הייתי בקיא בו היטב, מה שנקרא כיסויי תצ"א שונים, ועל סיני היה הרבה כיסויים של תצ"א בגלל שכבר לחמנו שם ב-56. בחרתי את 4 הנקודות, היום אני יודע ש3 מתוכם באמת צה"ל פשט עליהם ערב המלחמה, זה הדבר היחידי שפורסם היום בתקשורת, מעבר לזה לא פרסמו, אז היו גם אני לא אפרסם. הנקודה הרביעית, עד היום אני לא יודע למה התבקשתי להכין עליה חומר, את 3 האחרים אני יודע מה הייתה מטרה לפחות. אוקיי, אז אני איכשהו... רגע, אבל על 3 מהם צה"ל פשט וזה התפרסם, אתה אומר. עצם העובדה שפשט, כן, זה פורסם. זה פורסם. אבל לא פורסם, מה היה ומה לקחו, מה לא לקחו? לא פרסמו, ואני מעדיף להישאר בזה שהיה לי איזושהי תרומה בבחירת שטחי הנחיתה, המבצעים שהיו, שמוגדרים היום כמוצלחים. דרך אגב, היום זה לא מעשי, היום חיל האוויר לא צריך אנשים כמו אלי דקל שיבחר להם שטחי נחיתה. הם בוחרים לעצמם את שטחי הנחיתה. בלי הסיוע הנדיב של אמן. ואז... רגע, אבל מה הייתה הפעולה ששלחו את סיירת מטכ"ל או סיירת... אני משל... סיירת אחרת לאחד מארבעת היעדים? עם מסוקים, זה הפעולה. לא מסוקים, אז לא היה מסוקים, לא, מדובר במטוסים של תובלה, הנחתה של כמו קרנף או משהו כזה. רגע, זאת אומרת, נגיד מטוס לוקח קבוצה, קבוצה ונוחת לא... באיזשהו מקום. כן, ומכאן אני לא יודע... לפני המלחמה. כן. לפני שפרצה המלחמה. אחר כך, אני מניח שהלוחמים עושים משהו, חוזרים למטוס, המטוס, השטח מספיק ארוך, בכדי שהוא ימריא מחדש והוא מסתלק. אבל זה לא שדה תעופה, זאת אומרת, לא, זה צריך להיות אזור שאפשר לנחות בו. זה בדיוק מה שהצטוויתי, התחפש אזורים סתם בשטח, אבל שהם ישרים, שאין שיפוע גדול, באורך כזה, ברוחב כזה, וזהו. במלחמות, מטוסים לפעמים נוחתים, גם בשדה שמעולם... לא נחל בו אף... ואתה אומר שזה היה לפני המלחמה, ממש כמה ימים או שבוע? עד כמה שאני קראתי, ממש ביום הפתיחה של המלחמה. יום קודם או ביום הפתיחה? אני לא זוכר את הדיוק, אני חושב שביום הפתיחה, בערב, הרי המוקד התחיל בבוקר, אם אני זוכר את מה שקראתי ופורסם... אבל עוד לפני הפתיחה, ממש לפני הפתיחה? כן, לפני הפתיחה, אני מניח שבלילה שלפני. אבל זה כן. המעט שאני יודע שפורסם, ואני יכול לספר. ואתה זה שהכנת את ה... אני זה שמצאתי את המשטחים. הבחירה, דרך אגב, לא הייתה שלי. אני הבאתי למפנח הראשי, שהוא היה מוגדר על ידי ממש מפנח ברמת על, ממש וירטואוז, את הממצאים. הוא מבין מה שהבאתי לו, הוא נדרש לי מראש להביא כמה אופציות. והוא בעיניים המקצועיות שלו של מפענח, בחר את השטחים הכי הכי מתאימים מבין מה שאני הבאתי. בסיני. בסיני, כן. כן. אוקיי, אז זה תרומתי המבצעית הדלה למבצעים, אני לא יודע כמה הם הועילו או לא הועילו.
ואז מגיע מישהו, אני לא יודע, זה המפקד שלי, אומר, תשמע, צריכים להתחיל להכין מיד מודיעין לכיבוש סיני. מה הסיפור? אנחנו בדרך כלל, מאז מלחמת קדש, מי שמכין מודיעין לגייסות, ללוחמים, לאוגדות, לחטיבות, זה הפיקוד. מה פתאום אנחנו? אנחנו מטכ"ל. אם רוצים לכבוש את קהיר, אנחנו הכתובת. אם רוצים לכבוש את אלכסנדריה, שיפנו אלינו. אבל להכין מודיעין, אמרו, כן, אל תשאלו שאלות, מיד עכשיו כולם נרתמים להכין מודיעין ללוחמים, לרמת הלוחם הבודד, שזה מה שנקרא פוטוסטטים. מה זה הפוטוסטט הזה? זה צילום אוויר מוגדל, שעליו מסמנים את העמדות של האויב, המיקוש של האויב, ואם זה עמדת תולר ועמדת טנק, כך שאם אתה צריך לכבוש את זה, אתה יודע מאיפה לתקוף את זה, מאיך להגיע. כמה זמן זה היה לפני פרוץ המלחמה? כמה ימים? זה כמה ימים התחלנו לעבוד. הכוננות הייתה בערך 3 שבועות, אני לא יודע אם זה היה שבועיים לפני המלחמה או שבוע, אבל באיזשהו שלב אמרתי, הפסקתי את העבודה על תיק רפידים, מעולם לא סיימתי אותה. מסעתי את השטחים האלה להנחתה והם נמסרו למי שצריך. אני יודע שזה לפחות לא היה ברוכים עם זה. ואז אמרו, מכינים מיד. ואז לא רק שזה, אלא גייסו את כל הענף. בדרך כלל, בענף אחד, אני כבר אמרתי את זה כמה פעמים, היה סודיות עליונה. וכל מדור לא יודע מה השני עושה וכן הלאה. אבל הפעם אין סודיות, אין כלום. כל ענף אחד מגויס ממדור ירדן וממדור סוריה, וכל המדורים להכין עזרי מודיעין לכיבוש סיני. כן. ולא סתם בעומק עומק סיני. התברר שעל רצועת עזה אין כלום. מי שרוצה לכבוש את עזה, מודיעין שנמצא בגייסות, אין לו על מה לסמוך. מי שלא חושב שאני טועה, אז בבקשה שיפנה לקצין המודיעין של מלי חטיבה 10, שהוא ברוך השם חי עמנו כיום, יש כמה עדויות שלו בעבר וגם... רגע, מי שתקף את עזה ביום הראשון של המלחמה זה לא חטיבה 10 אלא חטיבה 11. 11, אוקיי, אני יכול להיות שאני טועה במספרים. הקמן של החטיבה מעיד בקולו הוא... יהודה רשף נדמה לי פיקד על החטיבה. לא, הקמן, אני תכף אני זכר בשביל. לא הקמן, המגד היה יהודה רשף. המחת היה יהודה רשף. יכול להיות, אני מדבר על הקמן. הקמן אומר, נקראתי לפיקוד ונתנו לי ערימה של צילומים מקוריים, לא מוגדלים של הרצועה, אמרו לו, כך ותפענח לבד. קמן לא יכול לפענח בשדה. אין לו מכשירי הגדלה, אין לו אמצעים אופטיים להגדיל, זה כלום. ואז הוא שאל, למה אין משהו יותר טוב? אמרו, אדוני, זה מה יש. אותו דבר שהיה על רצועת עזה. רגע, זה נתנו לקמן של חטיבה 11. אז הוא בא אליכם לבקש עזרה? לא, אני לא יודע איך זה, אני סך הכל משק, אני לא יודע. אני קיבלתי הוראה להכין פוטוסטטים של המוצבים ברצועת עזה. כלומר, איפה שיש מוצב, לעשות הגדלת תצ"א, מפענח, זה לא אני. למרות שכבר עברתי קורס פענוח, אבל זה, עדיין לא סומכים עליי, מסמן את העמדות והמיקוש והגדרות, וכותב שזה מוצב פלוגתי, לא יודע מה, ואני מדביק, משכפל ומכין, וכן, כל מיני עבודות טכניות, את זה מצלמים ומשכפלים בדפוס, בנייר שנקרא נייר פוטוסטט, לא משנה, איזשהו נייר צילום זול, זה בערך הרעיון. אוקיי, אז אני עבדתי יחד עם כל החברים בענף אחד, להכין עזרי מודיעין לגייסות, א', על המוצבים ברצועת עזה, על מתחם קסיימה, ועל מתחם הג'ירדי. מתחם הג'ירדי התברר שחיל המודיעין בכלל לא ידע שהוא קיים. אלא מכיוון שבתקופת הכוננות צילמו כן את סיני, מה שלא עשו בסיני בגלל ההסכם של קדש, התברר שהמצרים חפרו מתחם בג'ירדי,
ואותו כמובן גם כן צריך לפענח ולהכין ולדעת מהו ואיך תוקפים ולתכנן. קיצור, אנחנו הכנו פוטוסטטים, כולל כמובן, זה ברור, עבדנו בשבת, זה ברור שזה נעשה. אוקיי, אז אנחנו הכנו פתאום... אלי, הייתה כשבמלחמת ששת הימים, כוח מגדוד 202 פלוגה, הגיע שם לאיזה עמדה על גבעה בכניסה לעזה, וזו הייתה שם מכה גדולה. אני לא בקיא, אני יודע... פרט דראג' נדמה לי או משהו כזה. אתה זוכר טיפור? אני מכיר סיפורים מהפורומים שאתה מכנס, של פאצי שסיפר איך הוא כבש את המתחם של קסים, כל מיני דברים כאלה, אבל המודיעין לכיבוש של כל העזרים האלה, דרך אגב, מה שאנחנו הכנו לא הגיע לגייסות, אנחנו נגיע לזה. זה שאנחנו הכנו זה יפה. זה שמפעל מייצר, זה נחמד. יש גם מחלקת שיווק שלא עובדת. כלומר, לא רק שלא הכינו מודיעין לכל הדברים הנפלאים האלה, וחיל המודיעין לא היה מודיעין אפילו על רצועת עזה. כשאני אומר לא היה מודיעין, לא היה מודיעין מוכן, שאפשר להשתמש בו. אלא גם מה שהכנו בתקופת הכוננות, והיה... כבר אחרי דפוס, משום מה לא הגיע לגייסות, ובסופו של דבר, לפחות את רצועת עזה, כבשו מה שנקרא עם ידיים חשופות. כלומר, ללא מודיעין. אפשר גם לעבוד ללא מודיעין, רק שאז בדרך כלל, הסבירות של כמות נפגעים גדולה יותר, היא עולה. מה עוד היה לנו בתקופה הזאת של הכוננות, שנמשכה כמה שבועות? אצל לוץ כמו לוץ מכינים את כל האופציות. מכיוון שאנחנו, מקור חיותנו זה צילומי האוויר, ובכדי לעבוד עם צילומי האוויר צריך זכוכיות מגדלת וכל מיני אמצעים אופטיים. קיצור, צריך אור, הרבה אור בכדי לפענח. אנחנו היינו בנויים לאפשרות לעבוד אם לא יהיה חשמל, לא יודע, מצרים יפוצצו את רידינג או לא יודע מה שהם יעשו, אז אנחנו נעבוד עם לוקסים, נורות לוקס, שנקרא בלשון אפסנאית, אני אפסנאי לשעבר, מנורת לחץ בי על הדין. אז הכנו גם את זה ותרגלנו איך, וגם עתקות שמש, מכונת עתקות אור, כבר לא עבדו עם השמש, עבדו עם החשמל, אבל בכוננות תרגלנו לעשות העתקות אור באמצעות השמש, כמו שעשו הקדמונים. יש לוח כזה מיוחד שעושים את זה. הדבר השני שעשינו, אתה, כפי שהסברתי בפגישות הקודמות, נושא הפענוח הטקטי היה חלק מענף אחד. כלומר, ענף אחד לא רק עסק בשטח, הוא גם עסק בפענוח של הערכות המצרית בסיני. ואת תוצאות הפענוח, מכיוון שהצרכן הגדול שלנו זה המטה הכללי, אנחנו כל כמן בראש ובראשונה, ככה מלמדים בפום וכן הלאה, הוא עוזר של המפקד שלו לקבל החלטות. זו המשימה הראשונה של כל כמן, לעזור למפקדו לקבל החלטות. משימה שנייה זה כמובן לסייע לגייסות למילוי תפקידם. במטה הכללי אין צורך בכל הנונצדיקים של המפענחים, ואנחנו הכנו מראש בתקופת הכוננות, לכל אורך התקופה, מין מפות ממוזערות שהופצו עם כל הדיווחים. כלומר, מי שקיבל דיווח לא קיבל דין וחשבון של 10 עמודים עם מאות נון צדיקים, בנון צדיק זה וזה 3 טנקים ועוד פלוגה טנקים. לא, עזוב אותך. יש כזה דוח. זה למי שרוצה אולי להסתער על זה. בנוסף, יש מפה שנותנת תמונה קטנה על עמוד פוליו, מה סך הכל הממצאים של הפענוח. לצערי, מפות כאלה בהירות לעין, שמסבירות היטב למפקדים מה קורה, לא היה לנו אחר כך במלחמת יום הכיפורים. אז בין היתר, אז היה ההפצה של המפות הפענוח הממוזערות, זה לכאורה חידוש טכני, אבל בלי חידושים טכניים, אז המפקדים בסוף לא יודעים. ואנחנו אלה ש... אנחנו, זה...
המפנח האלוהי בן משה אלעד, פואד, מוסה, בקיצור, גילה את מקומה של דיוויזיה 4 שריון, שהייתה הדרג השני של הכוחות המצרים בסיני, היא ירדה לכיוון ציר המיתלה. אז זה תגלית מודיעינית שרשומה על הקונטו של מדור הפענוח. מי שרוצה ללמוד קצת יותר על חטיבת המחקר באגף המודיעין ועל הענף לחקר התשתיות, ניצן למצוא זאת בספרי מודיעין תלוש מהקרקע, הצלחה וכישלון בעבודת המודיעין הגיאוגרפי. אני גם עוסק במה שקורה במצרים כיום, ויש לי שני אתרים, אתר אינטרנט וערוץ יוטיוב, ויש שפע של מאמרים שלי ושל אחרים בנושא גם היסטוריה, אבל גם מה שמתרחש כיום, בעיקר במצרים. תודה על הצפייה.